שלום, וברוכים הבאים, ברוכים השבים לסרטונים על הדמיית נתונים. דיברנו על נושאים תיאורטיים, כמו גישה להדמיית נתונים, עקרונות המנחים בהדמיית נתונים, דיברנו על, על אבני בניין של הדמיית נתונים, של, של כל תרשים, כמו הצירים, המקרא, הכיתובים והאלמנטים הגרפיים הספציפיים, כמו הקווים והנקודות, ועכשיו אנחנו נדבר על גרפים בסיסיים. הגרפים הבסיסים ביותר שכמעט כל אדם שמייצר תרשים יעשה במהלך, במהלך הקריירה בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. אבל לפני שאנחנו נעבור לגרפים בסיסיים, אני רוצה שוב לחזור לגרף הלא כל כך בסיסי שאני הראתי כבר באחד הסרטונים הקודמים ואמרתי שהגרף הזה ממש ממש לא טוב. וגם השתמשתי בו כדוגמה לכך שהגרף יכול לשקר לנו, גם אם מי שיצר את הגרף לא באמת התכוון לשקר. וזה גרפים, סוג של גרפים שמשתמשים בשני צירי Y, בציר Y מצד ימין וציר Y מצד שמאל. למה הדבר הזה הוא כל כך בעייתי? אז תראו, ציר Y כפול, או כמו שלפעמים הוא נקרא ציר Y משני, הוא אפשרות שכל תוכנת גרפים ‫שמכבלת את עצמה נותנת לנו. אם אתם תיכנסו לגוגל ותעשו חיפוש לציר Y משני, או ציר Y כפול, אתם תמצאו אינס פור, אינס פור, אין אינספור מאמרים וכתבות וסרטונים איך לעשות את זה. השאלה היא, האם כדאי לעשות את זה? כי כמו שאני כבר אמרתי לכם, לא כל דבר שאפשר לעשות, הוא כדאי לעשות. אז השאלה ש... שנשאלת הרבה פעמים, ושואלים אותי המון, מתי אפשר להשתמש בציר Y כפול, והתשובה הקצרה היא אף פעם. ואז אומרים לו, אוקיי, ומה התשובה הפחות קצרה? אז התשובה הפחות קצרה זה כמעט אף פעם. ותנו לי להסביר לכם למה, למה, למה ציר Y כפול, או למה שימוש בשני צירי Y הוא כל, כל כך בעייתי. תסתכלו על הגרף הזה למשל. כאן יש לנו אה, דינמיקה של שני קווים, וזה לא כל כך משנה עכשיו מה הקווים האלה מייצגים. על ציר הזמן, יש לנו, זה מתחיל בשנת 1990, ממשיך הלאה, ושני הגדלים האלה הולכים ביחד אה, בצורה די מקבילה, ותשימו לב לנקודת החיתוך בין, בין שני הקווים. בנקודה הזאת שני הגדלים האלה, הכתום והכחול, שווים, הם באמת שווים, או מאוד מאוד קרובים. עכשיו, לפעמים יש לנו שני קווים שהם רחוקים, אחד, אה, רחוקים מאוד אחד מהשני, ולכן מה שאנחנו רואים, אם אנחנו שמים את שני הקווים האלה על אותו, על אותה מערכת צירים, אנחנו מאבדים את כל השינויים הקטנים האלה בתוך אותו הקו, ונראה כאילו שני הקווים האלה פשוט ישרים ואין בהם אה, שום שינוי. ואז מי שבונה את הגרף הזה וכן רוצה להראות את השינוי בכל אחד מה, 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 מהקווים האלה, בכחול ובכתום, עלול אה, להגיע למסקנה בואו בוא נעשה ציר Y כפול, או ציר Y משני. ואז זה מה שקורה. יש לנו את הקו הכחול שמשתמש בציר Y, בציר האנכי מצד שמאל, וקו כתום שמשתמש בציר Y מצד ימין. וכביכול פתרנו את הבעיה. אבל זה ממש ממש לא נכון. למה? כי בתצוגה עכשיו, כמו שאתם רואים עכשיו, נראה כאילו שני הקווים האלה הולכים ביחד. והם לא. אוקיי? עכשיו, חוץ מזה, יש גם בעיה נפרדת של לכו תבדילו איזה קו מתייחס לאיזה ציר. אבל נניח את הבעיה הזאת בצד כי היא באמת בעיה משנית. הבעיה הכי גדולה היא שעכשיו הגרף הזה משקר, ואני ביקשתי לא לשקר. לא רק זה, על ידי שינויים קטנים בקנה מידה של כל אחד מהצירים, אנחנו יכולים ליצור תמונה אחרת לגמרי. בתמונה עכשיו, שאתם רואים עכשיו, נראה כאילו שתי סדרות הזמן האלה עוקבות אחרי, אחת אחרי השנייה ואין חופפות. אבל אם אני משנה טיפה את קנה המידע של ציר Y המשני, עכשיו זה נראה כאילו הקו הכחול הולך ועולה, והקו הכת... הכתום נשאר פחות או יותר אותו דבר, והתמונה משתנה. עכשיו נראה, יש לנו עוד פעם נקודת חיתוך בין שני, בין שני הקווים האלה, ונראה למשל שבשנת 2005 כביכול שתי, שתי קבוצות הנתונים האלה היו שוות, והן לא היו שוות. וזה שקר, ואני ביקשתי לא לשקר, לשקר, זה לא יפה. ואם אני משנה עוד יותר את ציר Y השני, זה נראה כאילו התמונה עוד יותר שונה. יש לנו סדרת זמן אחת שנורא משתנה, והשנייה שנשוות קבועה. אז לכם כל פעם שאתם רואים גרף שמשתמש בשני צירי Y, אתם צריכים לחשוש שיכול להיות שמישהו תכמן אתכם קצת, או שינה קצת את קנה המידה של אחד הצירים כדי שהתמונה תיראה כמו שהם רצו שהיא תיראה. יכול להיות שעשו את זה בכוונה ויכול להיות שלא, אבל אם, אם, אם אתם בונים גרף, תימנעו מזה בבקשה. מה כן אפשר לעשות? אם יש לנו שתי סדרות זמן שההבדל ביניהן מאוד גדול, אפשר פשוט להפריד אותם לשני גרפים שונים ולשים אותם או אחד מעל השני או אחד ליד השני, זו דוגמה כבר לא שלי, ובכך אנחנו יכולים לפתור את בעיית קנה המידע המאוד גדול של שני, שתי סדרות זמן בלי להכניס מימד של בחירה שרירותית של, של קנה מידע ובלי הסכנה הזאת של יצירת שקר, בין אם מכוון בין אם לא מכוון עוד דרך אחרת להפוך את שתי סדרות הזמן לאותו קנה מידה זה פשוט מה שנקרא לנרמל. אם אנחנו לוקחים שתי סדרות זמן, כמו בגרף הזה, פה אנחנו מציגים את התל"ג לנפש בכל העולם ובמדינה אחת נתונה, בגרמניה, אם אנחנו מחזירים את הערך בתחילת המעקב, במקרה הזה בשנת 2004, והופכים את כל, את כל אחד מהקווים לאחוזים יחסיים מעצמו, אז אנחנו מקבלים עכשיו שני קווים שיכולים להתיישב יפה על, אותו, על אותה מערכת הצירים. אז אוקיי, בואו נחזור לשאלה שלי. מתי להשתמש בציר, בציר Y כפול? אז התשובה ארוכה כמעט אף פעם לא. אז אם זה, מה זה הכמעט אף פעם לא? אז מתי כן? אז הדרך היחידה, או המצב היחיד שבו אני רואה אפשרות להשתמש בציר Y כפול, סליחה, בציר Y כפול. הוא כאשר שני, הצירי, שני הצירים האלה מייצגים בדיוק את אותו גודל רק בשפות שונות. תחשבו על שלט, על, על תמרור בכביש מהיר שכתוב בכמה שפות. בארץ יש לנו תמרורים שכתובים בעברית, ערבית ואנגלית. הם לא מציגים מידע שונה, הם מציגים את אותו מידע בשפות שונות. ככה גם בגרף הזה שאתם רואים עכשיו. יש לנו איזשהו ציר זמן. שמציג טמפרטורה, ומצד שמאל הציר מציג טמפרטורה במעלות צלזיוס, כמו שרוב העולם משתמש, ובצד ימין ציר Y מציג את אותה טמפרטורה, מתורגמת לשפה אחרת, לפרינהייט, כמו שמשתמשים בארצות הברית, וככה גם הצופה מחוץ לארצות הברית וגם הצופה האמריקאי יכול להסתכל על הגרף הזה ולהבין. ואם יש לנו עכשיו כמה קווים, ואם הקווים האלה ייפגשו, אנחנו נדע שהטמפרטורה בנקודת המפגש היא אותה טמפרטורה, כי הגרף הזה לא משקר, הוא פשוט מספק תרגום. לפעמים גם בגרפים כלכליים משתמשים בשני צירי Y, כאשר בצד אחד שמים, נגיד, מחיר של מניה, ‫ומצד שני שמים את השינוי של אותו מחיר המניה מאיזושהי נקודת יחוס כלשהי. אז עוד פעם, כאן לא מדובר בשני סוגים של נתונים, זה אותו נתון. רק בשתי שפות שונות. אז זה המקרה הבודד שבו אפשר להצדיק שימוש בצירי Y מרובים, כשמדובר ביחד נתונים שבאה להסביר או להדגים או לשכנע. אז בואו נחזור לשאלה ש... שנשאלת, מתי להשתמש בציר Y כפול? התשובה, אף פעם או כמעט אף פעם לא, ואם זה לא מסתדר לכם, תשתמשו בתת-גרפים. מהם תת-גרפים? פשוט כמה גרפים שצמודים אחד לשני. אוקיי? Okay? אז בואו לפני ההפסקה, אנחנו, אני אתן לכם עוד תרגיל קצר, תמצאו בבקשה במקורות מידע שונים שני גרפים בהם ניתן לראות שני צירי Y ותסבירו על ה, באמצעות הגרפים האלה, איפה הגרפים האלה משקרים בין אם במודע, בין אם לא במודע. תודה.